אז קודם כל תודה רבה למליאה המאוד מרגשת הזאת שמצטרפת בספונטניות. אני אסביר שעוברים על הימים לא פשוטים כמו על כולנו, וכולנו חווים כאן את השינוי הזה, את המלחמה הזאת, ומנסים להבין ככה כלים שלנו, מהמידעים שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשלוח את הריפוי שכל כך נחוץ לכל כך הרבה ככה אנשים בחוץ בתקופה של חוסר ודאות משווה. אני אגיד לכם שביומיים שלושה האחרונים הגב שלי, כל הגב שלי נתפס כולו ברמה שהבוקר לא יכולתי לקום מהמיטה, אוקיי? ולקח לי 3 שעות לקום מהמיטה בזכות דנה שנמצאת פה איתי, שהסכימה באמת להעביר אותי תהליך. הבנתי מה היה שם, ועל כן אני ככה זימנתי את הפורום המכובד הזה, ואני אסביר בגדול, אוקיי? מבחינה יקומית, אוקיי, מבחינה אנרגטית, כל אחת כאן בסוג אחר של ידע והיכרות איתי, אז אני אסביר את זה בשפה שכולנו נבין, ושלא תהיה גבוהה מדי, כי אני, יכולת התקשור שלי, תמיד חשוב לי שהיא תהיה ברורה ומובנת לכולנו בשפת העם, אוקיי? אז אני אגיד שכל מה שקורה כרגע ברמה האנרגטית, רוצה להיכנס המון אנרגיה נקבית, נשית, חדשה, אוקיי? ויש ממש מלחמה, אוקיי? מאוד מאוד קשוחה גם בתוכנו, בין כל אחד ואחת, וכולנו כעם וכקולקטיב, בין הזכרי לבין הנקבי, אוקיי? ובכולנו יש את שתי האיכויות, אנחנו גם זכריים, אנחנו גם נקביים, אבל כל מה שקורה כרגע בשינוי הזה, וכולנו מרגישות את זה גם, אוקיי? שיש כאן באיזשהו צורך להכניס איזון מחודש, שתהיה פה אנרגיה נקבית. אז זה בגדול למה כינסתי אתכם, כי אני מרגיש שזה כבר פועם בי, ואני אגיד שהזמנתי את החברה הטובה, טובה, טובה, חיים שלי בלב, הביצתית שלי, שירלי באום, ושירלי באום קודם כל סדרה את המרחב הזה בשביל כולנו. היי שירלי. היי. מה קורה? היי שירלי. בסדר. זה חדש ללייבים, אבל הייתי כל כך צריך את האנרגיה, וזה כל כך מדויק לי שאת פה. אז היא מדברת אפילו בכל שקט שלא נשמע. אז אני אגיד שזה בגדול, אז קודם כל תודה, תודה, תודה לכל מי שהצטרפה. זה תהליך שמוקלט, כי אני בעצמי לא יודע מה הולך לבוא. קיבלתי עד כה שזה רק האנרגיה של כאילו ככה של 4 אמהות. אני מתקשר עם האימהות והאבות הרוחניים שלנו כבר תקופה, אני יכול להגיד לפחות ב8-9 חודשים האחרונים, וכל פעם אני מקבל אנרגיה אחרת. עכשיו גם למי שלא דתי כמוני, אוקיי? הכי לא דתי שיש ולא מכיר שום סיפורי תנ"ך, הכל נורא אצלי בכללי, אנחנו מתדרים ומתקשרים, אוקיי? את האנרגיה של אותן אימהות, אוקיי? זה לא אומר שהם באמת היו, כן היו, מה עשו, לא, אוקיי? פשוט אנחנו צריכים לזרום ולהבין שהתדר שהולך לעבור דרכנו, דרך כל אחת ואחת פה, אוקיי? אני כגבר פה, ואני מתקשר את זה, והבדיחה עליי, הבדיחה על חשבוני, ואני מקלל את זה, ואומר יאללה, זה מה שקיבלתי, אז עם זה אני הולך, אבל לא, אני לא יכול לעשות את התהליך הזה, בלי שאתן, ספציפית מי שהצטרפה לפה, מסיבה כלשהי, במודע או לא במודע, תהיה פה איתי ותחזיק את התדר הנקבי שלכן, אוקיי? וגם גברים יצטרפו. גם גברים, למרות שלא הזמנתי גברים, אבל אם גברים פה כמוני, אוקיי, הכל בסדר. אני יכול להגיד לכם שבמסע ההתפתחות שלי, אני לומד את הרזולוציות הכי, הכי, הכי קטנות באנרגיה, בין מה שעובר בנו באנרגיה נקבית לבין זכרית,
כל ההתפתחות האנושית שלנו עוברת למקום שבו אנחנו כולנו באיזון מוחלט, אוקיי? אז נכון לעכשיו אנחנו אחד כמספר 13 מאוד. איתכן תדעו נגבי, פשוט יש לי בעיה, הכל בסדר. היי רוני. אוקיי, אז אנחנו ממש מתחילות עוד מעט ופשוט ניתן לתהליך לקרות. יש לך משהו להגיד? אוקיי, אז אני אגיד שפתחנו שני קלפים לפני שפתחנו פה את המרחב הזה. קלף אחד שהוא רק מילה אחת שמגיעה מהסדרה שלי שהיא רק מילים, אוקיי? אין בה שום מסרים, אני מתחבר רק לתדר של הציור של האות, והמילה שקיבלנו היא התחדשות, אוקיי? זה הקלף, למי שרואה, והוצאנו קלף גם מ-72 הצירופים של הקבלה, כדי גם לקבל את המסר עוד לפני שאנחנו נכנסים על התהליך עצמו, אוקיי? וקיבלנו את נון תף ה', שהצירוף הזה בעצם בא ומדבר על לדבר בכנות ולדבר אמת, אוקיי? שכמובן אנחנו כולנו מבינים שאנחנו צריכים כדי ליצור שינוי עמוק שקורה בעם שלנו במלחמה הזאת, אנחנו צריכים גם וגם, אנחנו צריכים קודם כל שכל אחד ואחת, לא משנה מאיזה מגזר הוא, לא משנה מאיזה צד הוא במפה הפוליטית, לא משנה אם הוא גבר או אישה, לא משנה מה הסטטוס הכלכלי, כולנו עכשיו עוברים שיעור קולקטיבי בלדבר את האמת שלנו, כי רק במקום שבו כל אחד ואחת תמיד יגידו את כל האמת, אנחנו נוכל למצוא את מה שמשותף בינינו, אוקיי? את האחדות הזאת. ושוב פעם חוזר כאן, האיחוד בין הזכרי לבין הנקבי כל הזמן, אוקיי? התחדשות זה מה שאנחנו כרגע מבקשים באמת, אוקיי? והתחדשות היא גם תדר נקבי של יצירת חיים. סבבה? מקווה שאתם איתי. אז זה המסרים שקיבלנו מהקלפים שפתחנו, ואני כל כך מתרגש, אז אני פשוט מדבר כדי להוציא אנרגיה, כי אני לא יודע איך אני אתחבר לקול הרגוע שבי, שעוד שנייה יביא איזשהו תקשור. אז את מובנת? זה שם? אוקיי, אז אנחנו רק שמים שרף, אז אנה כותבת שכולם יעשו מיוט. הנה מיכל מצטרפת, שמיכל היא אחותי השנייה, אז בהחלט אפשר להתחיל. כאילו מיכל כאילו ככה באה ישר בדוך, נתנה לי סימן להתחיל. אוקיי, אז בואו פשוט ניקח שאיפה עמוקה, אפשר לעצום עיניים, מומלץ, ככה לעצום עיניים, להתכנס פנימה. לקחת שאיפה עמוקה ונשיפה, ממש תיקחו שאיפה עמוקה ונשיפה, ואנחנו הולכים בעצם לתרגל לפני ככה תהליך עצמו, ככה נשימה שאנחנו שואפים 8 שניות, מחזיקים ל4 שניות, משחררים בנשיפה ל8 שניות, מחזיקים 4 שניות בלי אוויר, ושוב פעם, 8, החזקה עם אוויר 4, 8 נשיפות, החזקה של 4 בלי אוויר, אוקיי? אז אנחנו פשוט נתחיל, שאיפה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, להחזיק, 1, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
החזקה בלי אוויר ל4, 3, 4, שאיפה 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, להחזיק 1, 2, 3, 4, נשיפה ב8, 3, 4, 5, להוציא 6, 7, 8, לנעול בלי אוויר 2, 3, 4, פעם אחרונה שאיפה גדולה של 8, 5, 6, עוד 7, 8, להחזיק 3, 4, לשחרר 4, 5, 6, לשחרר 7, 8, לנעול בלי אוויר 1, 2, 3, 4, ושאיפה רגילה ולשחרר. אני אתחיל בלהזמין את ההדרכות. אני רוצה להזמין את ההדרכה הספציפית והמדויקת שלי. אני רוצה להזמין את ההדרכות הספציפיות שלכם. אני רוצה להזמין את ההדרכות של האימהות, של רחל, של רבקה, של לאה ושל שרה. אני רוצה להזמין את ההדרכות האימהיות של כל אחד ואחת במרחב. הדרכה אימהית היא אותה הדרכה רוחנית שככה מלווה אתכם בתור אם רוחנית במסע התפתחות. ואני אפילו רוצה להזמין את כל האימהות שלכם, אם הן בחיים ואם הן לא, פשוט תזמינו אותן בדמיון, שיהיו איתכם כאן וילוו אתכם אל מסע הריפוי שהנכן הולכות לצעוד בו בעוד רגע. תיקחו שאיפה, תדמיינו את כל ההדרכות סביבכם, עוטפות אתכם באנרגיה. ואתן מתחילות להתאסף ביחד. כל אחת במרחבה היא מתחילה לצאת החוצה, לצעוד צעד אחר צעד, בעודכן מחפשות אחת את השנייה. תרגישו את זה, תדמיינו את זה, את השביל, מה אתן רואות סביבכן. יצאתן אל מסע של חיפוש ואיסוף מחדש של אותה אנרגיה נקבית עבודה, אותה אנרגיה ועוצמה נשית שהייתה תמיד קיימת בתוככן, וכעת מוכנה להימצא. תראו שאתן עוד רגע הולכות לפגוש את אחיותיכן,
ובכל רגע של מפגש אתן חוות התעלות, עושר, היזכרות, הדרכה יקרה. היא רכה, היא חומלת, ועטפי את כל הנשים שזקוקות בימים אלו ממש לאומץ, לעוצמה. כל אותן אימהות בכל רחבי האזור, כל רחבי העם, שעוטפות את ילדיהן, מגוננות עליהם בגופן. תחמלי ותעטפי ותחבקי את כל אותן אימהות שכולות שאיבדו את ילדיהם ומסרו את היקר להם מכל. וחבקי חזק ותתאי תקווה לכל אותן אימהות שילדיהם וילדותיהם מצויות בשבי. תמלאי גופם באור של אהבה טהורה, של תקווה חדשה. תיקחו שאיפה, שחררו את המיותר, נשיפה, מעולה, עוד פעם, שאיפה, ותוציאו אפילו כל לחלל האוויר, נשיפה, תוציאו את כל האנרגיה שמוכנה להתפרק ולהשתחרר לכם מסך הגופים, כל אותה תחושת אשמה, כל אותה הסתרה שנאגרה לכם בתוך חלל הבטן, בתוך אזור הרחם, כל אותה אשמה מוכנה להתנקות כדי להכניס אנרגיה חדשה, אנרגיה של אהבה ושל איזון, של הרמוניה ושל שלווה, המחוברת אל לב האדמה. ואנחנו נתחיל לקרקע ולסנכרן את התדר שירד פה. פשוט תרגישו את כפות הרגליים אוחזות באדמה, בקרקע, ברצפה. תרגישו את האנרגיה, מקרקעת אתכם, נותנת לכם ביטחון, והאנרגיה עולה אל הרגליים, אל האגן, אל הבטן. אפשר לשים יד על הבטן. אנרגיה ממשיכה לעלות אל אזור הלב, פותחת את הלב לפתיחה חדשה, ממלאת אותו באור. האנרגיה עולה אל הצוואר, אל הראש, וכולכן מלאות באור. ואני מטפטף טל ברשתי כדי לקבע את כל מה שעברנו, את כל התהליך לכאן ולעכשיו, ושם על כל אחד ואחת את סמל המרכבה מעל צ'קרת הכתר לשמירה והגנה עליונה. ולאט לאט אפשר להזיז את כפות הידיים,
את כפות הרגליים, ולחזור לכאן ולעכשיו. אורייט. טוב, 23. מה השעה? 23. וואלה, לגמרי. 22, 33, כן, וואו. וואו. 23, וואו. טוב, אז תודה על ההדרכות שבהחלט היו איתנו. תודה לכן, אני אשמח ככה לדעת איך הלך לכם, אם הרגשתם, מה הרגשתם, מה ראיתם, אולי איזה שיתוף למי שרוצה, ואם לא אנחנו נסגור את השידור ואת ההקלטה, ואני רוצה להגיד לכם שזו פעם ראשונה שלי, שאני מסכים לתקשר בלייב, ואני לא יכול לתאר לכם את המתנה שנתתם לי, לא משנה מה, ולא מאמין שהכל זה קרה היום, הכל זה קרה כרגע, הכל ימים מטורפים, ובאמת כאילו תודה על האנרגיה, אז זהו, רק אם יש מישהי שרוצה להגיד משהו, אז בכיף. אני חייבת לשתף. משהו שקפץ לי זה 4 אמהות. קודם כל, המשפט האחרון שעלה לי זה צבא האמהות. אני ראיתי אותנו עומדות ככה במעגל, כמו באיזשהו טקס כזה עם אש, לאו דווקא אותנו, כאילו, כן? בכלל נשים. ומה שקרה לי לבוא זה היה, אין לי מושג, אבל לפני חודש עליתי לקבר של רחל, באיזשהו סיור סליחות, וביום שישי מצאתי את עצמי מדליקה נרות ל4 האימהות, ומבקשת את האנרגיה שלהם ואת הריפוי שלהם ואת השליחה של האנרגיה לחטופים ולזה, וכשראיתי שכתבת 4 אימהות אמרתי, וואו, כאילו, מה? וזהו, זה היה מדהים, גם שהזמנת את האימהות שלנו. אני חושבת שפה טמון העניין, באמת יש פה איזשהו משהו דורי כזה. אז תודה, ממש ממש תודה לך. באהבה, תודה רבה, ובאמת זה כל מה שקיבלתי היום, זה את השם קוד 4 אמהות, יותר מזה, נאדה. אשמח לשתף שהיום זה יום הולדת של אמא שלי, שאמא שלי לא בחיים, הייתה אמורה להיות בת 67 היום, וקצת הרגשתי אותה. וואו. שעתיים, כשהתחלתי, אני מהבוקר רואה נוצות, ראיתי 2 נוצות ככה גדולות, לא יודעת מאיפה הם באו. אז לקחתי אותם, הם נמצאים פה על הספה. תמיד וואו. אומרים זה משהו מלאכי, אז זה מרגש. אז אני רק אגיד שמי שלא מכיר את אנה, אנה היא בעצם תומכת דיגיטלית של כל הזומים של מנטוריות ומנטורים בכל הארץ, ואין רגע דל ביום ובלילה שהיא לא תומכת בזום מרחוק, אז עצם זה שהיית פה, אוקיי, וזה היה לך בכלל פנוי, או שאת לא מותשת מכל התמיכה המטורפת שאת עושה, אז אני באמת רואה את זה גם כאישור, כרוח על אישור, ואיזה כיף ששיתפת. אני אשמח גם לשתף. טוב, עד קודם. יואו, קודם כל, הלב שלי ממש מתרגש, ויש לי צמרמורות, כי יש פה ממש אנרגיה מאוד חזקה. אני גם מחוברת ל4 האימהות, מאוד, ובכלל, מהרגע שהכל התחיל, אז אני גם מדליקה נרות ומקבלת מסרים, באופן כללי על האנרגיה הנשית שהיא מאוד נחוצה כרגע, ממש להביא ריפוי לאדמה, להביא את כל האנרגיה הנקבית של הרכות ויכולת ההכלה שכולנו כרגע באמת, כמו שאמרת, מאוד צריכים אותה כרגע, וזה באמת אנרגיה שהיא מאוד קיימת בנו אנשים. מה שקיבלתי מאוד חזק שהדלקתי נרות לאימהות זה כוח התפילה.
שיש לנו אנשים, באופן כללי לאנרגיה הנקבית. יש לנו ממש כוח תפילה מאוד מאוד חזק שיכול להשפיע על המציאות בצורה מאוד חזקה, בגלל שהאישה היא רחם, והרחם זה כלי, ותפילה זה כאילו אני מביעה איזשהו רצון, וזה בעצם להוריד כלי לאדמה. זה ממש להנכיח, ואז עכשיו כשאני מדברת אז אומרים לי ממש להנכיח את אנרגיית השכינה, שהיא מאוד מאוד נחוצה כרגע, כי זה אנרגיה של שלום. ומה שמאוד התחבר לי, קודם כל, החיבור לשושלת הבין-דורית באנרגיה הנשית, שזה היה מאוד חזק בתהליך שלך. זאת אומרת, גם לאימהות שלנו וגם לאימהות של האימהות, זה ממש, היה שם איזושהי ספירלה שמחברת אותנו, כאילו גבוה לסבתות ומה שאני עכשיו מקבלת תוך כדי, ששם יש אנרגיית ריפוי מאוד מאוד חזקה. ואני יכולה גם להגיד שאצלי בקליניקה אני ממש עובדת עם האנרגיה הנקבית, יש לי ממש שיטת טיפול שקיבלתי, שהיא נקראת של הנשיות המקודשת, שיש פה ממש אנרגיה של ריפוי מאוד מאוד חזקה. אז תודה שהנכחת את זה. וואו, זה היה מדהים. טרף, נשבע לך שחשבתי עלייך היום בכל הבלגן והטירוף, ואז דנה כתבה לי כאילו, אמרתי וואי, בול שאת פה איתנו. וואו, איזה קטע. ממש תודה. מדהים, מדהים. אז תודה על הזכות ותודה לכם, ולך רונן, אלוף. תודה. עוד מישהי רוצה לשתף? כן, אני אשתף, שקודם כל אני לא הופתעתי שראיתי את גלית ותהילה פה, ואור, ואז אני רואה את ספיר, ואז אני כזה אומרת, יואו, כאילו, זה נשים שאנחנו מדברות על זה, על החיבור לאימהות, מתכננות את המדורה הגדולה הזאת שכולנו נעמוד סביבה, וזה היה כזה מטורף, כי יכולתי לראות את זה, להרגיש את זה, וכבר היינו שם, זאת אומרת, כאילו אני כבר זה נמצא בתוכי, ובכלל, שאתה פשוט הובלת את זה, עם הקול שלך, ומתוך המקום הזכרי, להביא את כל הרכות והנשיות הזאת, זה היה בעיניי מטורף. ואחרי, אני יכולה להגיד, נראה לי יותר משבוע וחצי שאני לא בדיוק רגועה, ונמצאת בהמון המון עבודה ועשייה, ומי כמוך יודע מה אני עוברת, ורונן עשה לי טיפול מטורף, אני אשתף אתמול בים של איזון, שהוא לגמרי חיבר אותי ועזר לי להחזיק תדר למען חברה שלי שגם נפגעה בתוך כל התופת שאנחנו עוברים. הרגשתי את החיבוק הזה מכל האימהות, וגם המקום הזה שאמרת להביא את האימהות הנוכחיות שלנו. וזה כאילו, הרגשתי שהלב שלי ככה מתעטף, והרגשתי ריפוי על כל הכאב שאני חווה. וזה סופר מרגש. כאילו אני מרגישה שמשהו בי קצת נרגע בתקופה הזאת. אז אני מה זה מודה לך על זה. תודה לך, כפר עלייך. זהו, ותודה. אני אשמח גם לשתף. מרגש להיות פה, ותודה. יש גם פרצופים מוכרים, חלק לא וחלק כן. רק אני אגיד שממש התרגשתי, גם כי הרגשתי את אמא שלי נוכחת, גם אני איבדתי את אמא שלי, וגם אני כאילו, הציעו לי לבוא לאילת ולים המלח להיות עם ילדים, והיה לי המון חרדות וחששות, כאילו עברו טראומות, מה אם אני לא יודע מה להגיד או מה לעשות, כאילו המקום הזכרי של חוסר ביטחון, איך להגיד בדיוק ומה להגיד. פתאום מהמקום הזה של להביא את המקום הנקבי, של החיבוק, שבכלל לא צריך רק הרבה מילים, שרק צריך איזושהי אנרגיה של עיניים טובות, ורק לשהות, פתאום הרגיע לי את החוסר ביטחון, כאילו את הפחד ואת מה אם אני לא יודע מה להגיד, זה כאילו התחלף ליותר הבנה מה הם צריכים כרגע. אז זה ממש בהכרת תודה
שנכחתי, זה נראה לי יעזור לי לקבל החלטה ממקום הרבה יותר רגוע ושלם. תודה רונן, ממש. וואי וואי, תודה רוני, איזה כיף לי. וואו, איזה כיף לי, באמת, אתן לא מבינות באיזה לחץ הייתי, ובאמת היום הזה התחיל הכי שחור שיש, עם להיות כלוא ותקוע בתוך המיטה של עצמי, לבד בבית, תחושת חוסר אונים של לא יודע מה יהיה, ללידה הזאת, אני ממש חוויתי תוך כדי, ממש הבנה שמשהו חייב ללדת מתוכי, אוקיי? כדי שאני אצליח גם לעבור, גם להחזיק תדר, גם להיות כאילו בכל מה שאנחנו עוברים, בכל הסיוט הזה, להחזיק את התדר הזה של תקווה, ושאנחנו נעבור את זה, ושיהיה בסדר, וכמה הכוח שלנו, השבטי הזה, כל כך כל כך חיוני בימים האלו. אז נראה לי שאנחנו נסיים. יש לך משהו ככה שרוצה להוסיף? הרגשתי כזה כמה חשובה האנרגיה הזאת, שהיא מגיעה מתוך נשים שמחוברות לפן הנשי שלהן, והרגשתי כמו איזושהי הפעלה כזאת בתוכי, לפן הנקבי שלי, למין הרחבה כזאת שאולי שכחתי אותה, או מתוך מי שאני, כן? שאני אישה שמאוד מחוברת גם לפן הזכרי שלה. ואולי גם לא תמיד יכולה להסתכל, לראות כמה הפן הנשי שלי הוא חזק. אז זה דבר אחד, אמרת מהארבע אמהות, אמרת ראשונה את רחל, שזה גם השם של אמא שלי, שתהיה בריאה. הרגשתי שאנחנו במין תהליך כזה של לצאת מהחוסר אונים. כלומר, אם אני משחקת עם המילים, כאילו שאנחנו בעונים, אבל גם עונים בעין ועונות, ונותנות איזשהו מענה, כאילו זה הרגיש לי שזה משהו שאנחנו באמת מעבירים. האנרגיה הזאת היא באמת מאחדת ועוטפת. אז זה ממש נתן לי עונים ותקווה. ותודה. ועוד דבר שהרגשתי זה שבגלל המקום הזה של ההבנה שאנחנו עוברים בעידנים בין המקום לא יודעת להגיד, השליטה הגברית או השליטה של האנרגיה הגברית, שהמעבר לאנרגיה הנשית הוא דרך, כאילו, וזה חייב לקרות ככה, וזה חייב לקרות ככה כדי להתאזן, שזה המקום שאני מבקשת, כי אני מאוד רוצה שגם כל הגברים יקבלו ויהיו מחוברים ומאוזנים, ואני חושבת שגם המסרים האלה והעיטוף הזה לא יכלו להגיע מאישה, אלא דווקא מגבר שהגיע לנקודה שבה הוא כל כך מחובר לפן הנשי, לצד הנשי, לאנרגיה הזאת. אתה בעצם יוצר את התיווך, את המעבר, את הגשר. ככה הרגשתי. וואו. טוב. אני יכולה להגיד עוד משפט? כן. אפשר?
ברור. תוך כדי עכשיו, מה שאני מקבלת, שזה ממש מדויק, החיבור שיש כאן, רונן. קודם כל, ברור, יש לך מאוד את האנרגיה הנקבית, הרכה, זה משהו שהוא מאוד נוכח אצלך, ויחד עם זאת, האנרגיה הזכרית שלך מאוד הייתה חשובה כאן. וואי, יש לי צמרמורת. כי מהדברים הכואבים שהיה בכל המקרים האלה זה נשים שעברו אונס. הייתה שם אלימות קשה. ועכשיו חלק מהתהליך הזה זה ממש קודם כל להביא את הריפוי הזה לאדמה. אני ממש מקבלת שממש ירד ריפוי לאדמה, משהו חדש נולד, יכול להיות שזה משהו שהרגשת שנולד ממך משהו, אז זה איזשהו ריפוי שאתה מביא. אני ממש כאילו עכשיו מקבלת את זה תוך כדי תנועה, אבל זה כל כך מהותי לאדמה שלנו, כי זה איזשהו שינוי שהוא צריך לבוא ממקום מאוד, זה איזושהי זכרות במקום שהוא מאוד טהור, שיודעים את הגבולות, כאילו איזושהי מחזוריות שהיא כבר צריכה להסתיים. ואני ממש קיבלתי שזו הייתה אחת המטרות של המפגש הזה, של ממש להוריד את הריפוי הזה, וזה נעשה. אז כזה, אז אני נותנת לזה את התוקף, כאילו. תודה. עם האדמה בעצם. ורונן, אני רק רציתי להגיד שאני מקווה שמחר בבוקר אתה תקום כבר עם גב, עם ריפוי, תעדכן אותנו. אני אעדכן, הלוואי. הלוואי. אני יכול להגיד לכם שפשוט זה הרבה עבודה, וזה מטורף, כי זו פעם ראשונה שאני נחשף למידע שמגיע לי דרך כאילו גוף הפיזי. וזו פעם ראשונה שאני מסכים לתקשר בלייב, דווקא את זה, דווקא איתכן, דווקא ב-11 בלילה, כאילו אנחנו באיזה מבצע סודי, אני לא יודע מה היה פה, אני צריך להקל את זה, אני רוצה רק להגיד תודה שוב פעם, שנתתם לי את המתנה הזאת, וזו מתנה שאני הולך לזכור עד היום האחרון שלי בגלגול הזה, ואין לי מה לומר יותר מזה. רונן, זה לא סתם השעה הזאת. כשהיינו נפגשות בפיזי עם הטקס אש של דנה, זה בשעות האלה. אוקיי? וואו. זה העניין. זה לא סתם הלילה, כאילו בשעות האלה. כמה את מדויקת. לא, אני ראיתי את זה גם כשעשינו עכשיו את המדיטציה, זה היה שם ממש... גדול. יאללה, אז לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. רגוע. לילה טוב. תודה רבה, לילה תודה טוב. רונן, תרגיש טוב. תודה רבה. לילה טוב, ביי. תודה רבה.